שלי. קבוצת צפרדע, אתם מוכנים? לא שומע? אני רוצה לומר לפני שאנחנו מתחילים. קבוצת פנימים, אתם מוכנים? הרוב מוכנים? ידע מוכנים? כל מה שאנחנו רואים פה עכשיו, גבירותיי ורבותיי, נראה לכם פשוט? כבר חודשיים הרב גרטנר, אשתו וכל המשפחה מכינים את זה. איך הם מגיעות את הכפיים שלכם? שימו לב, הרב גרטנר נשתה פה, ומגיע למחיאות כפיים. אפשר להתחיל, הרב גרטנר, אפשר לקבל אישור עוד חלב? הרב גרטנר, מותר להתחיל? בבקשה, בוא כנס. עכשיו אתה נכנס.